אם אתה צריך, יש לי גם ארמור וגם אמיונישן. חבר שלנו מת. פה. שני אנשים. למעלה? למטה. למעלה. עכשיו אחד קפץ, עכשיו השני קפץ. עלה מישהו עליי. device in range. אני מסג. פלתי אחד. הרגתי אותו. מישהו בא אליי עוד פאק, יש כאן כמה? הוא נמת? יש לי, אני מרים אותך? יש לי גולק. לא אמרת שיש לך פלר? לא אמרת שיש לך פלר? לא, לא. אני ארים. אני לא יכול להרים אותה, אני יכול להרים אותה דמות גם ככה. זה שתיים עליי. I'm all that is left. זה נראה כמו שיח טוב. הוא עזב אותנו. אני עם 5 קילס ושתי אסיסטים, אני כבר ככה, גם ככה בפלוס 20.
העיגול ממש קטן ויש עוד 27 קבוצות. מה היה הרעש הזה? אולי היה לו גם גוסט. לא הסתכלתי. עליך. שמעתי, אני לא רואה. לא, לא עלי. קבוצות בכזה דבר קטן. את השני. כן, כן. מעליך. יש גם מעליי אבל.